איפה כולם? נועה הלכה לשחק טניס, ויונתן הוא היה פה, לא? יונתן! משימה פשוטה. עולה, לוקח את הפרי והולך. עזוב את הסולם. ניסיתי לקטוף. אבל כנראה שתיכנס למצב קיפאון. מה זאת אומרת מצב קיפאון? לא נעים בכלל, זה קרה לאחותי כשניסתה לקטוף חסה שהיה אסור. לא כדאי לך. אישית אני לא ממליץ. למה אתה חושב שלא אמורים לקטוף, אבל? תראה, כתוב בפסוק, ואת ענבי נזירך לא תבצור. אז כנראה שזה לא כזה פשוט. וואלה. אתה חושב שאתה צריך לעבוד עליי? הרי מותר לאכול מהפירות של השמיטה, הרי יש את הפסוק, והייתה לכם שבת הארץ לאוכלה. נכון. אז איך זה יכול להיות שמותר לאכול אבל אסור לקטוף? איך? נראה לי שזאת בדיוק המשימה. איך מביאים את הפירות למרקחת, למרות שכתוב שאסור לקטוף. אתה חושב? נראה לי שכן. אוקיי. בוא נגיד שאני זורם איתך. איך עושים דבר כזה? אין מושג. בוא נשלח מישהו לרב רימון, נשאל אותו, אולי נלמד איתו את הפסוקים או משהו. בטח. מה, אתה חושב שאתה צריך לעבוד עליי? אתה לא יודע מי יש לך פה עסק. איפה אמנון שצריך אותו? הזמן עומד להיגמר. אל תלחיץ! אין לחשוב. צד אחד, מותר לאכול את הפירות, אסור לקטוף אותה. מה הבעיה? אני אוכל את הפירות, ישר מהעץ. הפירות אמורים להגיע למרקחת, ולא לבטן שלך. אז אני אנגוס בפרי, ואני אקטוף אותו, ואני אוריד אותו שלם ואקח אותו למרקחת. זה לא נשמע לי כמו רעיון טוב. בטח, כי זה לא רעיון שלך. זה רעיון מצוין. הוא לא בשום מקום. אני לא מאמינה שהוא יעשה כזאת שטות של להיכנס לבד למשחק. אולי הוא נרדם איפשהו. אבא, אולי תבדוק באפליקציה. נראה לי שהמדבקה עליו. אוי, בסדר? איי! קום. תודה לך, יונתן. יונתן. שמע, יונתן, אני חשבתי, ונראה לי שאנחנו נצטרך לשתף פעולה כדי שנוכל לצאת מפה ביחד. כנראה שכן. אבל שלא תחשוב שזה הופך אותנו לחברים או משהו כזה. זה שיתוף פעולה כדי לשרת את הצרכים של שנינו, ואחרי שיוצאים מפה, איש לדרכו. ברור. למרות שאולי בזמנים אחרים, בגלל שאתה אלה נחמד, בהזדמנויות אחרות אולי כן היינו יכולים להיות חברים. אבל אני חושב שבגלל המצב, אז אנחנו פה, זה לא על הפרק בכלל. הזמן רץ. צריך להתקדם. צודק. יש רעיון. אני חושב שכדאי שנלך לחבר טלפוני, לרב רימון. רעיון טוב. ברור, זה רעיון שלך. שלי. אוקיי, אז איפה השעון? אני רוצה לצאת. רעיון פחות טוב. למה, מה קרה? תשמע, אני הייתי אצל הרב רימון הרבה פעמים, אז נראה לי שפשוט כדאי שאני אצא. מה זה? אתה יודע כמה פעמים אני הייתי אצלו? אתה יודע כמה משניות למדנו ביחד? אני קמדתן על. תן את השעון. חבל על הזמן. איפה לוחצים? הרב רימון, יו, איזה מזל שאתה פה. תראי, אני חייב עזרה. יש שני פסוקים. באחד כתוב שאסור לקטוף את הפירות של השמיטה, בשני כתוב שאפשר לאכול את הפירות של השמיטה. מה עושים? אז אתה אומר, מורדי, שיש סתירה בין הפסוקים? כן. בוא תיכנס, שב איתנו, טוב? יש לנו קצת ללמוד ביחד? שב. אוקיי. אולי אוכלים ישר מהעץ? לא, אני ניסיתי את זה.
לא הולך. אז בואו נלמד את הפסוקים, ובעזרת השם ננסה להבין. הפסוק הראשון עוסק במלאכות שאסור לעשות בשנת השמיטה. את צפיח כצריך לא תקצור, ואת ענבי נזריך לא תבצור. מדובר על מלאכות שאסור לעשות בשמיטה לאיסוף הפירות, לקטיף של הפירות. אבל כתוב שאסור רק לקצור ולבצור ענבים, אז פירות אחרים מותר לקטוף? לא, חכמים הסבירו שאסור לקטוף את כל הפירות. אבל מצד שני, יש עוד פסוק. והייתה שבת הארץ לכם, לאוכלה לך ולעבדיך ולאמתך ולשכירך ולתושבך, וככים עמך ולבהמתך, ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. מהפסוק הזה לומדים שפירות שביעית ניתנו לאכילה. למי הם ניתנו לאכילה? לכולם, לך, לעבדך, לאמתך, לשכירך, לתושבך, לכולם מותר לאכול. אז איך זה מסתדר? אם אסור לקטוף, איך אפשר לאכול? זה מה שאני שאלתי. זה אומר שקלעתי לסל של הגדולים, לא? כמו בפעם הקודמת. זה מראה שהוא בשום מקום. הוא נכנס למשחק. מה עושים? אין הרבה מה לעשות כרגע. רק לחכות שהוא יסיים את המשימה ויצא. לקבוע שהוא לא ייתקע שם. כדי לענות על השאלה, צריך לדעת שאחד הטעמים של השמיטה הוא לדעת שהכל שייך להשם, לא שלנו. אנחנו לא בעלי הפירות, אסור לנו להיראות כמו בעלים של הפירות. איך זה קשור לקטיף של הפירות? בשנה רגילה, כאשר מגיע זמן הקטיף, בעל השדה קוטף את הפירות, הוא בעל הבית. אבל בשנת השמיטה, גם בעל השדה הוא אורח, כמו כולם. אסור לו לנהוג כמו בעל הבית. אז בגלל זה אסור לו לקטוף בכלל? חכמים הסבירו שהאיסור לקטוף פירות הוא רק כדרך הבוצרים, לא תבצור כדרך הבוצרים. כלומר, אסור לקטוף בכמויות גדולות, אבל מותר בכמות קטנה, לא כמו בעל הבית. בגלל שאם הוא כותף הרבה, אז זה כאילו הבעלים של הפירות. בדיוק. בסדר, אבל איך זה מסתדר עם זה שמותר לבעל הכרם לאכול? כיוון שמותר לכל אדם לקטוף, מותר גם לא לקטוף, אבל לא בכמות מסחרית, אלא רק בכמות ביתית, כמות שמספיקה למשפחה שלו לכמה ימים. תודה. תודה, אני חייב ללכת. רגע, עוד לא סיימנו. לא? שב. צריך לקטוף כמות לא גדולה, השאלה היא רק כמה. אין לנו עוד הרבה זמן בכלל. דבר נוסף שחשוב לדעת, שלדעת חלק מהפוסקים, כך למשל, אומר הברטנורה, צריך גם שינוי בצורת הקטיף. זאת אומרת, אם אתה רגיל לקטוף, לבצור ענבים במזמרה, אז אל תעשה את זה עם מזמרה, אלא בכלי אחר. אנחנו בשנת השמיטה קוטפים בעזרת מספריים או בסכין מטבח. זאת אפשרות מצוינת. אבל אם הדבר לא אפשרי, אפשר לסמוך על הרמב"ם ופסיקת החזון איש, שאמרו שמותר לקטוף אפילו במזמרה, אם קוטפים בכמות קטנה, משפחתית, ולא מסחרית. למדנו שהפירות קדושים בקדושת שביעית לפי זמן החניתה. אז בתחילת שנת השמיטה, כשיש על העצים עוד פירות ששייכים בכלל לשנה השישית, גם אותן צריך לקטוף רק בכמות קטנה? שאלה מצוינת. איסור הקטיף מתייחס רק לפירות שקדושים בקדושת שביעית. לכן, בתחילת השמיטה, כיוון שהפירות לא קדושים בקדושת שביעית, כמו שהסברנו קודם, כי הם התחילו לגדול בשישית, לכן מותר לקטוף אותם כרגיל. אז אם יש פירות שחנתו בשנה השביעית, אבל קוטפים אותם בשנה השמינית, אז עדיין צריך לקטוף מהם מעט, כי הם קדושים בקדושת שביעית? יפה מאוד, מורדי. כל הכבוד. אוקיי, תודה. רק רגע. עוד לא סיימנו. עוד לא. חשוב לדעת שבירקות הדין שונה. בירקות מה שקובע זה הקטיף. אם כתבת בשמיטה,
זה שייך לשמיטה, למרות שזה התחיל לגדול בשישית, לא אכפת לנו, זה רק בפירות. בירקות, כתבת בשמיטה, זה שייך לשמיטה, הירקות האלה קדושים וקדושת שביעית, אבל מותר לקטוף מהם בכמות משפחתית. אוקיי. עכשיו סיימנו? כן. תודה! יונתן, ראית? איזה גדול בתורה אני? שהיו לך כמה מהלכים לא רעים בכלל. נו, אז הבנת מה צריך לעשות עכשיו? כן, צריך לקטוף קצת פירות, לא הרבה. בדיוק, וככה בעצם הפסוקים לא סותרים אחד את השני. אבל השאלה היא, איך נדע בדיוק כמה פירות לקטוף? בוא נקטוף עד שיופיע פרי כסף, ככה נדע. תחזיק את הסולם. יש לי רעיון. תכתוב 2. למה רק 2? אחד שיהיה לי ואחד שיהיה לך. ככה זה בטוח שזה לא למטרה מסחרית. בדיוק. אוקיי. 1. 2. אוקיי. נו, מה עכשיו? תחפש את פרי הכסף, הוא אמור להיות פה איפשהו. הנה הוא. אל תקטוף! שלא תברח מפה בלעדיי. לא תכננתי. האמת שלא חשדתי, אבל הייתי תקוע במשחק הזה כל כך הרבה זמן, שאני כבר לא סומך על אף אחד. תופסים יד. 3, 4... יונתן! איפה הוא? אני לא מאמין. בואו נתפוס אותו! נו, הוא ברח עם המשחק! זה לא היה קורה אם לא היית נכנס לשם לבד. לא היית צריך להיכנס לבד למשחק. ובטח לא עם מורדי. אבל אני לא נכנסתי בכוונה. איך נכנסים למשחק לא בכוונה? אני ישבתי פה. שיחקתי עם המשחק. סתם, החזקתי ביד את המקל הזה. ואז מורדי התגנב מאחוריי. הזיז לי את היד, ושנינו נשאבנו לתוך המשחק. בחיים לא הייתי נכנס לבד. בואו נזוז. חייבים לתפוס אותו. אמרו לי נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונדק וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם. ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזה מהירות, איזה מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה.